שמאלה, נחסם, מליקסון מנסה לבעוט, שנה שעברה, תכף ניגע בסוגיה הזאת, נראה מה קורה, מאור מליקסון בועט לשער, הכדור במשקוף! כפיר אדרי ירים את הכדור הזה מצד שמאל, עכשיו כמה וכמה שחקנים בתוך הרחבה, והכדור הזה ברשת! איזה שער נהדר! ניצן אהרונוביץ', שער מצוין מהגבהה של כפיר אדרי, אנחנו בדקה 71. אני ביפרגן, בוא נראה. וזה ברשת! איזה סיבוב מצוין! מוחמד חטרי.